טוב, שלום לכולם. דיקן הפקולטה, פרופסור שחר ליפשיץ, סגן הדיקן, דוקטור יעקב חווה, משפחות ומצטיינים, שלום רב. אני יודע שבנאומים כאלה מקובל בדרך כלל להודות לפקולטה, למרצים, לחברים ולכל הגורמים שהביאונו עד הלום, והשם עדי שאכן נעשה זאת. אבל ברשותכם, אני הייתי רוצה לחרוג עם מכללי הטקס ולהודות דווקא לאחת שלא נמצאת איתנו היום, ושרק בזכותה אני כאן. תודה לך, אמא. בשנה שעברה, לפני תקופת המבחנים, קיבלתי את ההודעה שניתוח הלב שלה הסתבך. הניתוח שהיה אמור לפתוח לה את הלב הראשי כשל. הרופאים הסבירו שהם עשו את הטוב ביותר, אבל הניתוח לא הצליח והחולה מתה. בהלוויה, בנאום ההספד, הבטחתי לך שלא לקחת את האבל למקום של בכי וחולשה, כי זה לא מה שהיית רוצה. לא אהבת בכיינים כל כך. הבטחתי לך שאנחנו אוספים את עצמנו ורק מתחזקים מאותה נקודה. חרף הקשיים ועל אף התחושה המוזרה הזאת בבטן שפשוט לא עוברת. הבטחתי להיות חזק למענך. היא סימלה עבורי את כל מה שיפה בעולם הזה. אישה מסורה, חכמה בצורה יוצא דופן, צנועה ונחבאת אל הכלים מחד, אך שנתנה לי מאידך תמיד את התחושה, גם ברגעים הכי קשים, שהיא תמיד תהיה שם בשבילי, ותצא להילחם בכל העולם למעני במידת הצורך. לאחר השבעה התחילה מיד תקופת המבחנים, ואני, שידעתי כמה הלימודים היו חשובים לה, החלטתי לעשות את הטוב ביותר, כי למדתי ממנה שלא מתפשרים על פחות. החלטתי ביום שקמתי מהשבעה שאני הולך להיות מצטיין, שאני לא נותן לחור הזה בלב לגרום לי לשקוע לתוך דכדוך ועצב, למרות המציאות השונה לגמרי מכל מה שהכרתי, והגב הכביר שפתאום כבר לא היה שם. לא חשוב מה יעמוד בדרכי, לא חשובים המכשולים בהם אתקל. אני אהיה בטקס המצטיינים. ואני אעמוד כאן על הדוכן ואגיד לך שקיימתי את ההבטחה. מצטיינים יקרים, לכל אחד ואחת מכם סיפור הצטיינות משלו, אבל אחת היא הרוח המשותפת לכולם. רוח של מסירות, מקצועיות ונחישות, שהיוותה השראה לאין סוף דרכים שונות ומגוונות. ההצטיינות אשר אתם מקבלים היום איננה סופה של דרך, כי אם תחילתה. פרופסור אסא כשר אמר פעם כי ההצטיינות אינה זר של עלי דפנה מאתר אחת ולתמיד את ראשו של המצטיין, כדי שעטרת הזר תעמוד בעינה, כדי שהעלים יהיו תמיד רעננים, ירוקים ושלמים, יש לזכות בזר כזה שוב ושוב, כל פעם מחדש. ועתה חובתכם להמשיך ולקבוע שיאים חדשים. רף הציפיות מכם, אם תרצו או לא, כבר עלה. להתמיד ולהשתפר מתוך אמונה כי דווקא הדרך הקשה, הלא פשוטה והמתסכלת לעתים, היא המפתח להצלחה. כמו שהבטחתי, אני מודה מקרב הלב לפקולטה ולהנהלתה. החממה הלימודית הנפלאה אשר אנו זוכים לה בפקולטה, המעודדת אותנו לחשיבה עצמאית ולמצוינות אקדמית, הינה יוצא דופן וראויה לציון. כמוה גם הרתמותכם לטובתנו בכל נושא והאוזן הקשבת שמצאנו אצלכם. אני רוצה להודות בעובדות הפקולטה המסורות, ובתוכן לימור, עליזה ובבי. נכונותכם לסייע, לעזור ולפתור כל בעיה איננה מובנת מאליה, ומהווה ללא כל ספק גורם מרכזי בהצלחתנו הלימודית. אני רוצה להודות לכם, מרצי הפקולטה, על המקצועיות המרשימה שאתם מגלים במהלך השנה, ועל היחס האישי והאכפתיות שאתם מפגינים כלפי הסטודנטים בכל יום מחדש. ואחרונים חביבים לכם, משפחות יקרות, ולמשפחתי האהובה, להורים, לאחים, לדודים ולדודות. התמיכה והאהבה לנו זוכים מכם היא זו הנותנת לנו את הכוח להמשיך ולפעול. אני רוצה לאחל לכולנו כי נמשיך להצטיין בכל תחום בו נעסוק, באקדמיה ומחוצה לה, תוך שמירה על צניעות וענווה. ומקווה כי נמשיך ונשמש שגרירים נאמנים של הפקולטה למשפטים בכל כיוון אליו נפנה. מי ייתן ונזכה לקיים את שכתב דוד המלך, ונהיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו ועליהו לא ייבול, ובכל אשר יעשה יצליח. תודה רבה.